הבא, כומר ביקשת להגיד משפט, ואנחנו עוברים אחר כך לצרים אחרות. בבקשה, לפרקליטות שהסבירו לנו מי... מנסה להבין מאוד חברת כנסת תמר. אני, כדי שלהעביר באמת את, את המילים שלך לקהילה הנוצרית שלנו, את מעודדת שוויון זכויות ושוויון חובות לאזרחי מדינת ישראל? אם אכן כן, אז את צריכה לעודד את השילוב של הנוצרים, של העדה הנוצרית שהיום דורשת להשתלב בחברה ולתרום את חלקה בביטחונה ובשגשוגה ובכלכלה שלה. אני מכבדת אותך מאוד. לא צריך לכבד, את צריכה, אם את מצד אחד שאת מגנה את העדה, סליחה, אני שואל אותך, אני רוצה לשאול אותך, את לא נותנת לי לפחות, זה לא עמדה, את מגנה פה הסתות ואלימות, ואני שנה וחצי, אנחנו עדה נוצרית סובלים מרדיפות והסתות, ולא שמענו ממך ולא מהמפלגה שלך שום התייחסות, ולא באת לשאול עלינו לפחות מה עובר עלינו. את לא שאלת מה עובר על הנוצרים האלה שחיים במדינה ורוצים להשתלב. אז כנראה שאת פה כן מעודדת אלימות ואת לא מעודדת שלך. סליחה, לא, אז עם כל הכבוד, אני מבקשת למחוק את הפרוטוקול מהפרוטוקול את האמירה שאני מעודדת אלימות. חופש ביטוי. רק שנייה, חופש ביטוי. כל מה שאומרה לך למחוק את הפרוטוקול אומר לך, רגע, אי אפשר להגיד שקרים. מסיתים נגדי, תבואי ותגידי שאת לא, את מבקשת לגבות את הכומר. בבקשה. תגידי את זה פה. סליחה רגע, הוא התייחס לוויכוח הענייני בינינו שזכותו שיתקיים. אני מכבדת את עמדתך ואני אלחם עד זאת דעת. גם אם אתה לא רוצה שאני אכבד, אני אכבד. ואני אלחם עד זאת דעת. משום שזה רק מרץ. זכותך להתקיים. זה רק מרץ. לא נראה לך, אנחנו מתעסקים בזה, זה יותר חשוב. דברים ששמענו היום ממך. אז את גם באמת לא מעודדת שילוב של בני המיעוט כולם. לא רק של הנוצרים, של כל בני המיעוט. בושה, בושה ממה ששמעתם ממך. לצערי הרב. בושה רבה. זה רק מרץ. בושה רבה. זה רק מרץ, הם לא הגובים בחברה הישראלית. עורך דין רותי, בבקשה, קצר. לא רוצה לשמוע, שמעתי מספיק. היום העדה הנוצרית, כולה תדע מה הדברים שלה. את לא מעודדת שילוב של נוצרים במדינת ישראל. את מה אתם מעודדת? אז מה אתם מעודדת? הכומר, בבקשה, קצר. בבקשה, קצר.